עכשיו אנחנו עוברים ללמוד את האדמו"ר האמצעי, שבכוח של האדמו"ר, כבוד קדושת האדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, הלימוד שלו יש בכוחו להפוך את כל העניינים, את כל הדינים לרחמים, וכמובן אנחנו עושים את זה עבור, כמובן אנחנו עושים את זה עבור כלל עם ישראל. ולהצלחת כל חיילינו והחזרת כל שבויינו באופן של, ושכל החיילים יחזרו גם כן בבריאים ושלמים, וגם כל החטופים יחזרו בריאים ושלמים לביתם, ואנחנו לומדים עכשיו בשם כל ישראל. אז קודם נלמד את קודם נלמד, נקריא את הפרק, ואחר כך אם ירצה השם, נסביר אותו. ואחר כל ענן יובל הפסוק בשיר השירים, גן נעול אחותי קלה. גל נעול מעיין חתום. אז אני עוד לא מתחיל את ההסבר, אבל שימו לב שיש פה שוני. גן וגל. פירוש גן נעול, כמו שכתוב, ונער יוצא מעדן, זה בדיוק הפרשה שלנו, פרשת בראשית. ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, את הגן עדן, דעדן, תורה שבכתב. חוכמה הילאה, ונער יוצא מעדן זה להשקות את הגן, אין גן סדרים הכלולים בתורה שבעל פה כידוע, אך מה שנקרא גן נעול, היינו כאשר נעול מניקת החיצוניים, שלא יוכלו לגשת אל הגן, והוא על ידי בחינת שבע מצוות דרבנן דווקא, שעל ידי זה נקרא גן נעול אחותי קלה, שהוא תורה שבעל פה כידוע ודל. ולהבין זה, הנה תחילה יש להבין מה שקוראה בשתי שמות מחולקים, אחותי קלה, אם אחותי היא, איך תהיה קלה, הרי אחותי לא יכולה להיות קלה שלי. ואני לא מסביר עכשיו, רק מקריא. ואם היא קלה, איך היא אחותי? דהנה אמרו רזל, לא זז מחבב עד שקרא ביתי, כמו מה יפו פעמייך, בת נדיב חולה, ואחר כך לא זז בחברה, מחבבה, עד שקרה אחותי, כמו אמור לחוכמה אחותי את, ואחר כך לא זז בחברה, חבבה, עד שקרה אימי חולה. והיינו שלוש מדרגות יש כאן, ביתי, אחותי ואימי. וגם כאן הכוונה לשלוש מדרגות האלו, גן נעול, היינו כשנקרא בתי ברטה דמלכה, בחינת הדיבור, או בחינת יראה כנל דאבי אסד ברטה, שמבחינת חוכמה בראש מאיר בחוכמה בסוף, שהוא חוכמה שבדיבור, כמו כן בחינת יראה אילאה דחוכמה אילאה מאיר ביראת התא, בחינת מלכות, שנקרא זאת כמו שכתוב למעלה פירוש בזאת יבוא חולה, וזהו שלא זז מחבב עד שקרא ביתי חולה, הכוונה על בחינת בינה יתרה שנמצאה באישה, שהיא בחינת הדיבור או היראה כנל, כאשר בחוכמת התאה דמלכות נתווסף אור מחוכמה אלאה דנאות תחילתן בסופן חולה, וזהו גן נעול דנעול מניקת החיצוניים, כי בתולה שלא ידע איש, כך בת מלך בחינת ברטה דמלכה גם בהתלבשות המלכות בביה, בריאה יצירה עשייה, נקרא גן נעול כמו הגן הנעול במנעול שלא ייכנסו זרים ויוכלו פריה חולה. וכמו כן גן עדן העליון תרעין דגן עדן הסתימו בלילה במנעול ונקרא גן נעול, והוא בהיותה במידת לילה באסתר וצמצום בבריאה. והיינו משום בחינת
בינה יתרה שבה שיכולה להבדיל הרע דנוגה דביה על ידי חוכמת התאה דבחוכמה התברירו, והוא בחינת שם בן דמלכות שמברר לנוגה, כמו שכתוב, ואתה קם בעוד לילה ותיתן טרף רפח ניצוצות חולה, שיורדת המלכות ללקט ניצוצות בהיכלות הנוגה, כמו שכתוב בזוהר, כי הילתה חולה, ואז נקרא אישה יראת השם חולה כנל ודל. והמדרגה השנייה, כאשר מחבבה יותר וקראה אחותי חולה, והיינו בחינת תורה שבעל פה, שמקבל מתורה שבכתב, שנקרא ספר וסיפור, אך לא יש ביניהם פירוד לעולם, כי אח ואחות שמבטן אחד יצאו, שאהבתה מצמיד ותמידים בלי שינוי כלל, וכמו מי יתנך כי אח לי יונק שדי מי, חולה, ונקרא טרן ראין דלא מתפרשן כחד השריין חולה, ולא כמו שאנו רואים שאי אפשר לכל בלא דיבור, הרי הדיבור בחינת מקבל והכל משפיע לדיבור, וכמו כן אבא יסד ברתה כנל, אבל תורה שבעל פה אינו אלא פירוש הוא ביור דה תורה שבכתב, ונקרא דברי סופרים שסופרים כל אותיות שבתורה שבכתב, ונקרא אחותי ממש חולה ודל, אך מה שנקרא תורה שבעל פה סיפור, אינו כמו בחינת דיבור, אלא סופר ומספר לאותיות תורה שבכתב, ואין להבדיל ביניהם כלל, כמו מן הנעל, אמר קרב, הוא בחינת חוכמה ובינה דאצילות כידוע, שזהו מאין ליש, שההשפעה הזאת תמידית בלא שינוי, מה שאין כן איש לאשתו כשנקראת קלה, הייחוד לפרקים ואומנם למעלה, הוא בחינת בת שנקרא גן נעול וכו'. וכאשר עלתה המלכות באצילות להיות פרצוף שלם ולהתייחד, נקראת קלה ראויה לייחוד, והוא בחינת זון. לפעמים תורה שבכתב, תורה שבעל פה, חוכמה ובינה, ולפעמים בזון כידוע ודל. אך הנה, לפי זה יש להביא מה שכתוב כאן, אחותי קלה שני הופכים, קנה על די נוודאי על די מה שעכשיו נקרא כנסת ישראל קלה או ביתי, לעתיד לבוא תקרא אחותי קלה, כמו באתי לגני אחותי קלה חולה. וזה שכתוב כאן גן נעול אחותי קלה על די שהייתה גן נעול בזמן הגלות תקרא אחותי קלה חולה. והעניין הוא כמבואר למעלה באיכות בשורש מי השבע מצוות דרבנן שאולי במדרגה למעלה מספר וסיפור דה תורה שבכתב תורה שבעל פה חולה. במה שעל ידי החסדים כמצוות עשה ירחיק לרבי יתר סט חולה, שזה הוראה גמורה על שורש השבע מצוות דרבנן, שגבוה שורשה ויסודה בהררי קודש העליון, עד שמחמת זה תיקרא אחותי קלה, ועוד תעלה יותר להיות בחינת אימי חולה. וביור הדברים הנה כתיבה אי ואין השם אלוקים את הצלע, זה בדיוק זה היום יום של ערב טוב לכולם וברוכים הבאים ולהיות בשמחה. הרב אמר שבמצבים כאלה להיות בשמחה, אז בדיוק זה היה החומש של היום, היום של החומש של היום זה בדיוק זה, שזהו בניין הנוק, כמו שהתקין לו ממנו בניין הדעד. זה היום, היום זה בריאת האישה. או הניסור של האישה מהאיש. ומהעניין הזה של הניסור, מפה לומדים את הבינה היתרה, חזל, ואיבן. הוואיבן זה זה שהוא, הקדוש ברוך הוא לקח את הצלע מהאדם. ואיבן השם אלוקים את הצלע, זה האישה. שזהו בניין אנו כמו ותקין לו ממנו בניין הדעד כולה, ואמר דאבא ואימא תקינו לה, ואומנם פירוש ואיבן היינו שבינה יתרה ניתנה בה כולה,
אך בינה יתרה זו ישנה בשתי מדרגות, תאירה ודיבור כנל. וכמו שכתוב בתורה שבעל פה, מלכות קרינן לה. הנה מבואר במאמר אחר, על פי אבן מעשו הבון, נמחו לשהוא בחינת בן, שם בן דבריה, שורש דוד, שהמלכות באסתר גדול בגלות השכינה ביותר, שאבן, חלקו את זה לשתי מילים, א' בן, מעשו הבונים, אבא ואמא דאצילות, שבנו את הצל החולה, אבל תהיה לראש פינה בעלייה השלישית דמלכות שלא זז מחבבה, עד שקרא אימי, שהוא שם אקיה דקטר הכללי חולה, וכמו שהתבאר בסמוך בפירוש גל נעול מעיין חתום, אך הנה תחילה יש להבין עניין עלייה זו שנקרא אחותי קלה, וזה שכתוב יונתי תמתי תאומתי כאח ואחות חולה, והוא מבחינת זון ביותן בבטן אמא הילה, ומה שנקראת קלה היינו כמו שכתוב בזוהר הקדוש על פסוק גם, וגם אמנה אחותי בת אבי היא, אך לא בת אמי, ותהי לי לאישה שנקראת קלה חולה, ויש להקדים תחילה בשורש עניין גן עדן מהו, דהנה אמרו רזל שמה תאמר זהו גן עדן זהו עדן, שמה תאמר זהו גן זהו עדן. תלמוד לומר חולה דמה שכתוב הייתה השם גן בעדן מקדם, הוא על דרך גן פשוט גשמי, שעיקר עניין הגן הוא שברים מקום טוב ומחר בארץ, שמוכן להוציא כל מיני צמיחות טובות מלעני פירות ועשבים, מריחים ריח הטוב, וערב לנפש להתעדן בהם. ואם אין מקום הנבחר מוכן לצמיחה טובה, גם כשנוטעים שם כל אילני פירות טובים חולה, לא יצליח גידולם כלל, שיהיה בהם עונג ותנאי השני, שיהיה הנטייה טובה מעץ. לא, היום, זה לא, לא היום אדם וחווה נבראו, אדם וחווה נבראו ביום שישי. בשיעור חיטת של היום, של החומה של היום, מופיע ההפרדה. לא שהיום היה ההפרדה, היום בחומש מופיע את ההפרדה של האישה מן הצלע, באיבן, בינה יתרה באישה. הבנו? הנושא הזה של האישה זה היה ביום שישי, הם נבראו ביום שישי, אדם וחווה נבראו ביום שישי של הבריאה. היום זה רק כתוב בחיטת של היום, בחומש של היום. כן, דיברנו מרבי לוי יצחק מברדיצ'ו וגם מחתם סופר. ברוכים הבאים, שמחים שאתם פה. ואם אין המקום הנבחר מוכן לצמיחה טובה, גם שנותנים שם כל אילני פירות טובים חולה, לא יצליח גידולם כלל, שיהיה בהם עונג ותנאי השני, שיהיה הנטייה טובה מעץ ואילן טוב. דים לב לא יהיה טוב המקום שבגן חולה. וכך יובן למשכיל למעלה, למה שכתוב ביתה השם אלוקים גן בעדן מקדם. שמה שנקרא עדן הוא בחינת העונג הרוחניות הנקרא עדן הארץ, על הזאת שנסתר ונעלם חולה, כמו שכתוב בעדן, עין לא ראתה אלוקים זולתך, ואומנם בחינת הגן הוא מקום בארץ הנבחר, ששם יצמח כל צמח טוב כנל, והוא מקום המוכן לכל בחינת גילוי אור העונג, הנמשך מבחינת רוחניות העונג דעדן העליון, וזהו, ויצמח השם אלוקים מן האדמה שהוא הגן דעדן. כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל חולה, מפני שהאדמה מוכן לזה. ואם לא, לא יועיל הצמיחה. וגם אם האדמה מוכן לזה, אם לא שיצמח השם מן האדמה חולה, ומה שהאדמה מוכן לזה, ומה שנטע השם אלוקים,
גן זה בעדן מקדם, דיינו כאשר כבר בהיות העדן התהווה הכנת נטיית גן זה, שיהיה הגן גלוי בית קיבול לעדן הילה חולה, ואחר כך בעצמך השם חולה, שהביא הגילוי מן העלם דעדן כל עץ נחמד למראה חולה, והוא מצד שנתן נטייה טובה, על כן צמח כל עץ נחמד כנל ודי למבין. וביאור העניין יובן למטה בנשמות ישראל שאנו רואים בבחינת אור עברו לצדיק עליון, שיש הרבה נשמות שנקרא עץ נחמד למראה. כן, זה מה שאמרנו, השכחה פרטית. שנקרא עץ נחמד למראה וטוב למאכל, כמו כי האדם עץ השדה, וכמו יזבעו עצי השם חולה. כי יש בנשמה חומר וצורה. החומר הוא כלי בית קיבול הטוב ונחמד למראה, היינו במידותיו ושכלו הוא נחמד למראה, שיהיה בו גילוי אלוקות בעונג ושעשויים עליונים. כמו הראיני את חולה, הראיני את מראייך, כי מראיך נווה, ונקרא טובת מראה, והוא תורה ומצוות שמקבל בתוך החולה, וטוב למאכל ובחינת הצורה שבנשמה האלוקית, כאשר נכללת למעלה להשתעבה בגופה דמלכה, כי עניין מיכאל כהן גדול מקריב נשמות הצדיקים, חולה כפרי אילן טוב שאוכל למאכל כך פרי טוב דתורה ומצוות ודחילו אורחים ושכלים חולה הוא העולה בחינת מאכל שהוא בחינת העונג האלוקי שבטעם הפרי ההוא כי ההוא ינו כשאמר קודש הבריחו אורח בתפוחה דחולה ואומנם כל גילוי אור עונג האלוקי הזה בא במוגש בנשמה שנקרא את נחמד למראה וטוב למאכל הכל בא מצד מקום הטוב שמוכן לתמיכה טובה זו, והוא בחינת גן דעדן אילאה. כמו שכתוב בעצמך, השם אלוקים כללה דדחר ונוקבה בשביל יצירת הנשמה דווקא, וכך יש הרבה מלאכים בגן, זה שנקרא יסבי הגן, שיש בהם ריח טוב, בכמה מיני תענוגים שונים חולה, וכל זה מפני שכבר נטע השם אלוקים גן זה, בעדן מקדם מקדמונו של עולם חולה והוא נשמות ישראל שעלו במחשבה שיהיה בחינת כלי מוכן לקבל כל טוב הצמיחה מאלם עצמות התענוג העליון שנקרא שעשועין דעדן עצמי דעין לא ראתה אלוקים זולתך חולה ואחר כך ויצמח השם אלוקים שבא בגילוי באור עזרו לצדיק עליון בנשמות ישראל כל עץ נחמד חולה ואין כל הנשמות שמאדם הראשון עד עקבות משיחה שהיה בהן גילוי אורות העליונים מתענוג העצמות באור תורה ומצוות ועבודה שבלב ומוח שלהם חולה שנקרא עונג המורגש בכלל שבא מבחינת עונג הנעלם חולה שזהו שני מדרגות דגן ועדן, כמאמר שמה תאמר זהו גן זהו עדן חולה, כי עדן הוא העונג הנעלם, ומשם יבוא אור בגילוי מעין חולה כמו הגן הגשמי, וצומח בו כל מיני עונג דילנות ועשבים וכמה מינים שונים להתעדן בהם חולה, שזהו עונג לגלי חולה, וגם סיבת הגידול והצמיחה בכי טוב תלוי בשני תנאים הנעל, מפני שנתן נטייה טובה, ומפני שהמקום טוב חולה. ועוד סיבה שלישית, מפני שנהר יוצא מעדן העליון להשקות תמיד את הגן. זה בדיוק החיטת של היום. שנהר זה עושה בהשקעתו לגן שירבה. לגדל כל עץ נחמד חולה בעילוי אחר עילוי לאין שיעור לעונג הנגלה, אחר כך כאשר כל השם יתהלך תמיד בגן לרוח היום, להתעדן עצמו באילנות טובות וריח הסבים הטובים שסמכים שם חולה, ואין כמה רבבות אלפים נשמות שמשתעשע בהם, בכמה מיני מדרגות שונות חולה כידוע ודל.
טוב, לא נשאר לנו הרבה זמן, אבל טיפה נסביר, נתחיל את ההסבר. אז פרק נונטט אומר לנו קדושת אדמו"ר, האמצעי קודש הקודשים בספר דרך חיים שער עד תפילה, פרק נונטט. אז שימו לב לדבר מאוד מאוד מדהים. מה מדהים? שההשגחה הפרטית של הצירוף של הפסוקים שלמדנו בחיטת בחומש היום, גם על האדם וגם על האישה, והאיבן בינה יתרה באישה, וגם על הנער יוצא מעדן, זה ממש פילי פלאים בדיוק, התאמה מופלאה. ואחר כל הנעל יובן הפסוק בשיר השירים, גן נעול אחותי, קלה גל נעול מעיין חתום. אז פה שימו לב שיש פה כמה דברים מוזרים, תכף ואחרי זה הוא יסביר אותם, אבל דבר ראשון, יש גן נעול ויש גל נעול, זה לא טעות דפוס, זה לא טעות דפוס שפה זה עם נון, שזה זה מה שאנחנו יודעים על הגן, וגל נעול, אז הוא ידבר מזה אדמור אמצעי קודש הקודשים ויסביר לנו. ודבר שני, שהוא עצמו ישאל את השאלה הזאת, כתוב אחותי קלה, מה פתאום אחותי קלה? מה, יש מצב שמישהו יכול להתחתן עם האחות שלו, שתהיה הקלה שלו? אין כזאת מציאות. איך כתוב פה אחותי קלה? אז נראה את ההסבר, שקודם כל נראה שהוא שואל את השאלה הזאת, אחר כך נראה את התשובה, מה הוא עונה על זה. כמובן אלו בחינות באלוקות, מה זה אחותי ומה זה קלה, ואז הוא ילמד אותנו שיש שלוש דרגות באהבה שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. אחד, אמי, שתיים, רעייתי, שלוש, אחותי. זה שלוש דרגות שונות לגמרי. וכל הדרגות האלה מופיעים בשיר השירים. כל הדרגות האלה מופיעות בשיר השירים. חז"ל כבר אמרו לנו על שיר השירים, כל כתבי הקודש קודש, ושיר השירים קודש הקודשים. אז הנה כבר יש לנו כמה דברים להבין, כן? מה זה גן נעול ומה זה גל עם למד נעול, ומה זה אחותי קלה, איך יכול להיות שאחותי היא הקלה שלי. אין כזה מציאות, אז נראה שבעולמות העליינים מה זה, ואז נבין. אחרי זה יש פה מעיין חתום, מה זה מעיין חתום? אם הוא חתום, אז איך שותים ממנו מים? אז הנעול והחתום זה הכל שלא יהיה ממנו יניקת, כן, ודאי, שלא יהיה ממנו, נכון, שלא יהיה ממנו יניקת החיצוניים. זה גן נעול ומעיין חתום, שלא יהיה יניקת החיצוניים ממנו. פירוש, גן נעול, כמו שכתוב, ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן. מאיפה יוצא הנהר? מעדן. ואת מה הוא משקה את הגן? אז גן, עדן, זה לא אותו דבר. נער יוצא מעדן להשקות את הגן. זה לא גן עדן, זה לא מקום אחד. נער יוצא מעדן להשקות את הגן. אז שימו לב, אבל פה הוא כותב את זה ככה. נער יוצא מעדן להשקות את הגן עדן. מה זה? מה זה גן עדן הזה? גן עדן הזה זה תורה שבכתב, וכאן אתם כבר יודעים את זה, אפילו אם מעירים אתכם באמצע הלילה, מאיפה יצאה התורה? תורה מחוכמה, כל הכבוד, נפקה. אז הנה כתוב פה מפורש, שתורה שבכתב, חוכמה היא לאה. וכמה פרשיות יש בתורה? גן, בדיוק גן, בדיוק, נ"ג פרשיות שזה גן. אז זה התורה שבעל פה, שזה חוכמה הילאה,
ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, אין גן סדרים הכלולים, את מי להשקות? את התורה שבעל פה. פתאום אנחנו רואים שהנה זה מסתדר. נער יוצא מעדן, שעדן הזה זה תורה שבכתב, להשקות את הגן, גן, על ידי הגן פרשיות שיש בתורה שבכתב, הפירוש שלהם הוא בתורה שבעל פה, והכל דבר אחד. אז הנה כבר נפטר לנו עניין אחד. אך מה שנקרא גן נעול, אז מה זה הנעול? אז אם הוא נעול, איך תאכל פירות? אם הגן שלך נעול, איך תאכל פירות? לא, הגן שלך לא נעול בפניך. בפני מי הוא נעול? היינו כאשר נעול מניקת החיצוניים. זה העבודה שלנו. זה כל... אז מה זה הנעול הזה? נעול הזה זה כל מצוות לא תעשה. כל מצוות לא תעשה, ומה יצטרף לנו מזמן שלמה עוד מה? בזמן שלמה המלך, ומי אמר את שיר השירים? שלמה המלך. אז מה יצטרף לנו עוד שלא יהיה יניקת החיצונים, שזה מצוות תעשה, אבל אם שורש, שהשורש שלהם הוא בלא תעשה, לא לסור מכל אשר יורוך, כל הכבוד, זה השבע מצוות דרבנן, שזה הבינה היתרה. שלמדנו בכמה וכמה פרקים האחרונים. אז מי גן נעול, היינו כאשר נעול מניקת החיצונים, שלא יוכלו לגשת אל הגן, והוא על ידי בחינת שבע מצוות דה רבנן, כמו שאמרת. זאת אומרת, כל השעס המצוות לא תעשה זה שלא יהיה ניקה לחיצונים, זה מסנבר להם את העיניים, האור שלה לא תעשה, ועל זה חזל, הם ראו שהמלכות... מצב לא טוב של הצילות, אז הם קבעו עוד שבע מצוות דרבנן. זה התחיל בזמן שלמה המלך, שתיקן לנו מה שלמדנו בפרק הקודם, הוא תיקן לנו עירובין ונטילת ידיים, ואחרי זה בחנוכה, שזה מה שאנחנו צריכים עכשיו, נס חנוכה ונס פורים, אז נוספו עוד חמש מצוות. נס חנוכה, אז נוסף לנו מצוות... נרות חנוכה, ואחרי זה ארבע מצוות של פורים, ולמה הקדוש ברוך הוא נס? בגלל המסירות נפש. ותראו איזה מסירות נפש יש היום, של כל הלוחמים, ושל כל כוחות העזר, אז אם ככה, יפה. הקדוש ברוך הוא יכול גם כן, לעשות לנו כבר את הניסים של חנוכה ופורים, כי יש מסירות נפש אדירה. ופה אנחנו מגיעים, ומי שלא נלחם, שיעשה מסירות נפש בבית, או עם השכנים, או עם החבר'ה מהוואטסאפ שביזו או הלבינו וכו'. אז לעשות איתם את המסירות נפש. אפשר לעשות מסירות נפש, יפה, כל הכבוד. אפשר לעשות מסירות נפש אפילו בבית. נגיד אחד מהזוג מתחיל לריב, אז השני עושה מסירות נפש ולא רב. אז טוב, יפה. אז גם בזכות... מה שצריך עכשיו זה מסירות נפש של הקדוש ברוך הוא בתורה ומצוות. זה מה שצריך עכשיו. אין חוכמות. אז החיילים שנלחמים עושים נפש, כמה הרוגים יש. ואנחנו, שאנחנו לא נלחמים, רק צריכים להילחם בנפש הבהמית, גם נעשה את זה במסירות נפש. גם נעשה את זה במסירות נפש. והוא על ידי בחינת שבע מצוות דרבנן, דווקא שעל ידי זה נקרא גן נעול, אחותי קלה, שהוא תורה שבעל פה כידוע. אז אם ככה, בשביל מה התורה שבעל פה?
רש"י בעל פה גם כן, שלא יהיה יניקה לחיצוני. והתורה, פסק זמן, אני לא יודע, לא אכלתי פסק זמן כבר מזמן, חוץ ממה שמפסיקים לי את הזמן, אבל נדמה לי שיש בפנים בפל, אז אני חושב שזה מזונות. מישהו יודע מה מברכים על פסק זמן? בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם. אז הנה, אומרים לנו פה שהרב אומר, במצב כזה לעשות התוועדויות וכינוסים ותהילים וללמוד חסידות ולעשות התוועדויות שמסוגלות לברך יותר ממלאך מיכאל, כל אחד שתעשה התוועדות בבית שלה או בסביבה שלה. תעשו גוגל רגע, מה מברכים על פסק זמן? היום יש, הכל יש ברבעי גוגל. כן, ודאי, צריכים להגיד הרבה תהילים, הרבה הרבה תהילים. לעשות כינוס ולהגיד תהילים. תעשו רגע גוגל, מה כתוב, מה מברכים על פסק זמן. אני חושב שיש בפנים ופל. פסק זמן, לא אכלתי את זה אולי מאז שהמציאו את זה. אז אם זה ופל מצופה שוקולד, אז זה מה שמו, זה בורא מיני מזונות. אז הנה, בדקו ואמרו שזה בורא מיני מזונות. בסדר, אז אתם יכולים לאכול ולברך בורא מיני מזונות, ותתענגו על הפסק זמן. טוב. עוד קצת, כי אנחנו כבר עברנו את הזמן, אבל התחלנו היום מאוחר, אז בוא עוד טיפונת נלמד. ולהבין זה, הנה תחילה יש להבין מה שקורה בשתי שמות מחולקים, אחותי כלה. והוא שואל את השאלה ששאלנו בהתחלה, מה זאת אומרת אחותי כלה? מי יכול להתחתן עם האחות שלו? איך אחותו יכולה להיות הכלה שלו? אז אין כזה דבר, ורק למעלה זה בחינות אחרות, רוחניות. אם אחותי, איך תהיה כלה? ואם כלה, איך היא אחותי חולה? והנה אמרו רז"ל שהיא לא זז מחבר. אז יש שלוש סוגי אהבה בין כנסת ישראל, השכינה הקדושה, שזה שורש נשמות ישראל, שזה מלכות האצילות, לבין הקדוש ברוך הוא, שלוש דרגות. והנה אמרו רז"ל לא זז מחברה עד שקרא ביתי, אז יש ביתי שהיא כמו הבת שלו. כמו מה יפו פעמייך בת נדיב, ואחר כך לא זז בחביבה עד שקראה אחותי. אז היא יכולה להיות, היא נקראת בית, השכינה נקראת ביתו, זה תכף אתם תראו שזה אבא יסד ברתה, ספירת החוכמה, אבא זה חוכמה, יסד ברתה המלכות, אז זה ביתי. ויש עוד בחינה שהחוכמה עשתה, זה אחותי. ולא זז מחבבה עד שקראה אחותי כמו אמור לחוכמה אחותי את. אז או ביתי או אחותי, ושניהם זה החוכמה. רק זה בחינות שונות. ואחר כך לא זז מחברה, חבבה עד שקראה אמי כולי. והיינו שלוש מדרגות יש כאן, ביתי, אחותי ואימי. יש פה עוד בחינה שחסרה פה כרגע, מי זה הבחינה הנוספת שמופיעה בשיר השירים ולא מופיעה פה כרגע? יפה, רעייתי. יפה. זה, רעייתי זה עוד בחינה. זה כמובן הכל עניינים של מלכות האצילות, איפה היא נמצאת וממי היא מקבלת ובאיזה גובה היא נמצאת. מתחת לזעיר אנפין, אותו גובה איתו, מעליו. והיינו שלוש מדרגות יש כאן, ביתי אחותי ואימי וכו'. וגם כאן הכוונה על שלוש מדרגות האלה.
בוא נעצור כאן, כי זה כבר להיכנס לעומק של מה שהוא הסביר לנו. אז נעצור כאן להיום. טוב, ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, להיות בשמחה עצומה בעבודת השם, כמובן לעשות תשובה, תשובה משמחה, להרבות בתהילים, וכבר אמרתי לכם שלבכות, לבכות לשם יתברך, ממש לבכות לשם יתברך. לקחת אפילו את התמונה של הילדים בכלובים, ולבכות עד דכדוכה של נפש, ולבקש רק דבר אחד, להגיד לקדוש ברוך הוא, עצור תמים פה, לא, אין לנו שום שאלות על מה שאתה עושה, אבל רחמנות, ותראו שזה יפעל. אני מבטיח לכם שזה יפעל. לבכות, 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 לבכות. מה לבכות? שיהיה ניצחון מוחלט הפעם, אבל באופן של מחו, מחו, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. דבר שני, לבקש ניצחון מוחלט של המלחמה, שאף חייל לא ייפול ואף חייל לא ייפצע, ושכולם, בסדר, עוד רגע נפתח לכם, עוד רגע, שאף חייל לא ייפצע וכל השבועים וכל החטופים וכל הגילים יחזרו בריאים ושלמים בנפשם ובגופם מהשבי תכף ומיד ממש עכשיו. אז הנה נפתח לכם את רגע, דבר ראשון, נעצור את ההקלטה.